עמוד האש, ההולך לפני המחנה, מאיר את דרכה של חסידות גור, כבר יותר מ-200 שנה. בפולין המעטירה פזורים מאות שטיבלך של חסידי גור. בחורים, אברכים וזקנים יגיעים בתורה יומם וליל. בין כותלי השטיבל מתחממים באבוקה הגוראית היוקדת עמוק אל נבחי הנפש. אל מול רוח ההשכלה הגוברת מצליחים בסייעת הדשמי החסידי גור להתעלות בתוך עולם מופלא של תורה, עירת שמיים וחסידות. מהו המכנה המשותף בין הבחורים, האברכים והזקנים? הרבי. הרבי הוא הדמות המכוונת, המאירה והמדריכה לכל אחד באשר הוא. הרבי אינו מרבה בדיבור, אולם מילה, רמז ואפילו מבט משפיעים עמוק, לא פעם מהווים שינוי מהותי לכל החיים. בנסיעה לרבי כל אחד מוצא לעצמו מקום לחיזוק, בהכנה לנסיעה, בשולמנמן או בגזגנן, בתפילות, בטיש, בשיחות החסידים, או סתם כך ברגעים של חשבון הנפש. Chodź w domu, wszystko mają, wszystko mają, o ile mamy. אני נסעתי עם אבי לגור, לנסיע לרבי, מה שהשפיע עליי לכל החיים. הנסיע הוא החמצן הרוחני, ממנו שואבים כוח להתעלות גם כאשר שבים הביתה אל תוך חיי השגרה. בהווי זה חיו רבבות החסידים, עד פרוץ המלחמה הנוראה. במלחמת העולם השנייה התגלו בבונקרים ובגטאות כוחות עצומים של חסידי גור אשר ספגו ויענקו אותה במקור אלאי, בגור. באושוויץ, בזמנים הכי קשים, הם נזכרו בצורה של הרבי וזה העיר להם את החיים. אני נשארתי לאחר השואה בלי אבא, בלי אמא, בלי משפחה. אבל דבר אחד ידעתי, שנחזור לשורש, לגור. מועטים הם השרידים שניצלו בחסדי שמיים. אחרים אף זכו לעלות לארץ עוד לפני המלחמה, בהכוונתו ובעידודו של הרבי האימרא ימס. השלבת הגוראית חוזרת להעיר. חסידות גור זוכה לשושלת מפוארת בהמשך דרכם של רבותינו הקדושים כאן בארץ ישראל. בשנת תשכ"ס נפטר הרבי האימרא ימס ונטמן בחצר ישיבה ספסמס. כ-30 שנה מנהיג אחריו הרבי אבא איסיסרול, אשר שיקם מחדש את היהדות החרדית ואת חסידות גור. בשנת תשל"ז נפטר הרבי אבא איסיסרול, ואחריו מנהיג אחיו הרבי אלף שמחה כ-15 שנה. בשנת תשנ"ב נפטר הרבי אלף שמחה, ואחריו מנהיג אחיו הרבי הפנאי מנחם כ-4 שנים. בשנת תשנ"ו מסתלק בפתאומיות הרבי הפנאי מנחם. אחריו מנהיג עד ביאס מושיח צדקייני, במאיר וביומייני,
עיבודי לחיים טויבים, קבוי קדישה סמורן אדמור שליטה. שוב, נוערים מרחבי הארץ ומקצוות תבל, להתחמם בשלבת הגוראית. בשביעי האחרון, זוכים יותר מ-12,000 נפש להתחמם לאור האבוקה, כאן בבית מדרש, בראשות הרבי שליטה. זקני החסידים מעבירים לדורות הבאים את אשר ספגו בינקותם, בגור. עניין של הנסיעה, זה כתוב שיש היום הצדיקים, הם כמו בית המקדש. כמו שבית המקדש השפיע שפע של קדושה, של חכמה, של השמיים, אז היום יש אנשים. אנשים שמשפיעים. וזה עניין של הנשיא. הנשיא שאנחנו, כמו שהיה פעם, עלי לבית המקדש. כתוב שמי שבא לבית המקדש, אז גם נתמלא יראת שמיים. אז זה הנשיא. הצדיקים משפיעים יראת שמיים וקדושה. הדור הצעיר הממשיך את המורשת הגוראית, מקבל את משנת החסידות. הספרים הקדושים מפליגים מאוד בקדישה שמקבלים לראות את הפנים של הרבה, לראות את הרבה מבויס הקודש, כאשר מקבל אור מלכי שמיים בקריאה שמה. חפים לזכות לקבל שיריים של הרבה. באיזה צ'יקה מתאים אוזן לשמוע את השכין מדבר בתור גרונה של הצדיק. מוכנים אפילו לשכב על הרצפה. אבן מסעבק, באף רגליים פשיטה כמשמוי. לשכב תחת השולחן, לקרב השכינה. מה שבר שם טוב אמר, שמי שזכה להיות ביתי של רבה, לא יצא מעולם הזה בלי צ'יבה. במועדים שונים מגיעים האברכים והבחורים לנסיעה רבת תוכן ומשמעות. בנסיעה ניתן לראות אלפי בחורים, אברכים וזקנים, מתקבצים יחד כדי לקבל את השפע הרוחני. כל תוירה אדיר ומרגש נשמע בין כותלי הבית מדרש. הצמאון האדיר של יותר מרבבת חסידים לראות את הרבה אומר הכל. הניצוץ הרוחני מקבל כאן חיות מיוחדת, חיות והתעלות שלא ניתן לתארה במילים. בחייו של הבחור או האברך עוברו גלים של תקופות, משברים וניסיונות. כאן מקבלים עוד כוח ועוצמה אל מול הגלים הללו. כאן שואבים ונושמים את האוויר שילווה אותנו בכל מקום. שמחות והפצרות מבית ומבחוץ מגיעות לשולחנו של הרבי. החמצן הזה נותן כוח לכל אחד לפי דרגתו. על דברי הפסוק, ובו תדבק, שואלת הגמרא, וכי אפשר להידבק בשכינה? ולא אש אוכלה היא. אלא ידבק בחכמים ובתלמידיהם. כאן מקיימים מדברי הגמרא פשוטו כמשמעו. בזמן שאין בית המקדש, כאן הוא מקום השכינה הקדושה.
יהי רצון שזכות רבותינו הקדושים תעמוד לנו לעד, ונזכה להמשיך לדבוק באבוקת האור, עד ביאס מושיח צדקייני, במאיר וביומייני ומיין.